ותראו לאיזה דור הגענו. ילדה דורסת איש מבוגר, מפקירה אותו, ממשיכה, ואחרי זה מתחרטת ובוכה, אבל בזמן שהיא הרגה אדם, היא דואגת שיעבוד לה אינסטגרם, כי הרי אסור להישכח מהציבור, צריך להיות אין, קבל לייקים, עוקבים, בושה וחרפה לאותם עוקבים שעוקבים אחרי גועל נפש כזה, שלא מספיק שדרסת, זה קורה, אבל גם הפקרת, רצחת וגם ירשת, ואחרי שמשחררים אותך, במקום להגיד שאני עדיין מבקשת סליחה, אני עדיין כאובה, אני עדיין מתחרטת על מה שקרה. איזה דור היינו, לפחות ככה היינו מתנהגים, לפחות ככה אני זוכר את ההורים שלנו, שבאמת היו מצטערים ומתחרטים על דברים שקרו בחיים. אבל בדור שלנו יוצאים מהכלא אחרי שליש שירדו, ולא לא מפסיקים לדרוס, אלא הפעם דורסים. אולי לא עם הרכב שלך, אבל הלימוזינה שמחכה מחוץ לכלא. לימוזינה שתוביל אותך להמשיך את האינסטגרם בזמן שאחרים בלי אבא בתוך הגיהנם. אבל את עם לימוזינה באינסטגרם. איזה בושה. דור בלי כבוד, בלי ערכים. הכבוד הפך לבושה והבושה לכבוד. איבדנו ערכים ומוסר. אין כבר את הצניעות, אין את הפשטות. הגענו לדרך ללא מוצא. אבל עדיין זכינו שיש מוצא קטנה, דרך שונה. היא נקראת דרך המלך. היא הדרך שהקדוש ברוך הוא התווה.